שלום וברוכים הבאים לתוכנית של תום ואור. מה אתה עושה? מה, אתה לא יכול להגיד שלא אהבת את זה הפעם. לא אהבתי את זה. למה תמיד יהיו תלונות אבל? כי זה לא טוב! אוקיי, נו, מה יהיה טוב לדעתך? תעשה לי את זה אבל באיכותי. אוקיי. שלום וברוכים הבאים לפודקאסט של תום ואור. זה באמת היה הרבה זה יותר טוב. ממש טוב. זה היה ממש טוב. אני- תגיד, יש לי שאלות כן. מעניינות. אני בדקתי את המנויים שלי, למה אני סאבסקרייבד, ויש שם כל מיני דברים, רציתי לדעת, לאיזה דברים אתה כאילו מנוי? לאפליקציות בטלפון? טלפון או לא יודע, whatever, כזה, מה כל חודש אתה משלם? איזה דברים? אני כזה, אתה יודע, אני בדברים הדי בסיסיים, אני נטפליקס, אוקיי. אני בדיסני פלוס, כן. כן, זהו, נראה אז לי. זהו, אז כאילו גם אצלי יש כאלה, אבל יש כאלה גם כמה די כזה שלא ראיתי אצל הרבה אנשים אחרים. אני בטוח שאם נסתכל כולנו בטלפונים שלנו, נגלה שיש לנו מלא subscriptions לדברים שבכלל אנחנו לא... כן, כאילו אצלי זה די מכוון, כי זה דברים שאני באמת משתמש בהם. נגיד, יש לי אפליקציה ממש טובה, קוראים לה Potato Smasher Pro. מה זה משחק כאילו? או מה זה Potato Smasher Pro? יש בזה פשוט, זה אחלה כלי, יש לי טכניקות לאיך למעוך תפוחי אדמה. כמה טכניקות יש לי... 13. זו אפליקציה? זו אפליקציה שלמה. 13. כן. ואז יש מה שם קורה אחרי 13 ה-13? טכניקות. אתה משלם חודשית על זה? כן, כי אני לא רוצה שזה ייעלם לי. כי אז אם אתה לא משלם, אין לך גישה יותר ואתה לא רואה יותר, זה אתה לא סיפור. תזכור? זה 13 דרכים שונות. תזכור 3 וסיימת. למה אתה צריך לא, לשלם על מנוי? כולן ממש כמה אתה משלם כולן בחודש ממש על זה? טובות. כמה אתה משלם? אני לא זוכר, זה מתערבב לי, סך הכל יוצא די הרבה, אבל בסדר, זה די מתערבב. הרבה? יש לי גם נגיד אחת, תמחוק את זה. יש לי גם, אוקיי. יש לי עוד אחת ממש טובה, קוראים לה Angry Car Wash. אוקיי, מה זה אומר? זה עושה כזה, זה כאילו, זה מזכיר לך לשטוף את הרכב כל חודש כזה, אבל זה ממש, שזה paid subscription? כן. בשביל נוטיפיקציה? אתה כאילו פעם בחודש מקבל נוטיפיקציה? אתה יודע שאתה יכול לשים בגוגל קלנדר. אבל לא רק זה, זהו. האם אתה שם לעצמך נוטיפיקציה זה לא מספיק, כי זה אתה כתבת, אוקיי. זה כועס עליך, זה כל חודש כועס עליך ממש, זה מתעצבן עליך, נוטיפיקציה כועסת כי אז אתה עליך. באמת הולך ועושה את זה, אתה אומר די, תפסיק להתעצבן עליי, זה אתה אפליקציה. משלם חודשית? כן, כמה זה עולה בחודש? זה 120 שקל בחודש, 120 שקל בחודש כן. לנוטיפיקציה? אבל, שכועסת עליך. כן, אבל הפלאס סייד של זה, זה ששטיפת רכב זה די זול, אז בסופו של דבר זה כזה, זה מתאזן. איך זה מתאזן? אתה משלם גם על זה וגם על זה, זה לא מתאזן. הם נותנים לך יש לי free עוד car אפליקציה, washes? עוד אפליקציה ממש טובה, זה אוקיי. Armpit Control. armpit control? כן. מה זה? אני לא זוכר בדיוק מה זה עושה. אם אתה לא זוכר, תמחק את זה. כמה זה הולך לך בחודש? לא, אני זוכר. אני גוגל. אני זוכר שזה שימושי לאללה, כן, תזכיר לי מה זה עושה. טוב, יש תוצאה אחת. שזה נורא מוזר שבכל גוגל יש רק תוצאה אחת לזה. כן. אוקיי, נראה שזה טיפוח בית השכי. כן, זה פשוט... זה כתוב באנגלית. זה אבל עדיין יכול להיות- בבטא, זה עדיין בבטא. זה עדיין אני מאוד בבטא, לא אבל בטוח. אתה משלם על זה? כן, אבל כמה זה בחודש? בשביל תמיכה, זה בשביל תמיכה ביוצרים. תמיכה ביוצרים. תמיכה ביוצרים, כן. אוקיי. אני פשוט מכיר, זה חברים נראה לי. יש לך עוד אפליקציות יש לי, כן, שם? יש לי אחת ממש טובה. אתה מכיר את... אתה מכיר את... אתה מכיר את סקסי קי? מה? אתה מכיר את סקסי קאטס אנדרסקור XXX הכל בקפיטל לטרס? מה זה? זה פורנו זה כאילו? אפליקציה, אבל זה לא פורנו, זה לא פורנו, מה זה סקסי קאט? זה תמונות של לא, מה זה? אני יודע מה אתה חושב, כן, איך אפשר שלא? קוראים לזה סקסי Sexy Cats וטריפל XXX, אקס, לא, זה יותר, זה strategy game, זה כזה לשמור על השער, אני יכול לפתוח באפליקציה? לא, אוקיי. זה כזה, טוב, אור, אני פותח את לא, סקסי תחזיר את קאט הטלפון, XXX. תחזיר את הטלפון, לא, תביא לי את זה, תן לי עוד אתה תמחוק לי את השמירה, אומייגאד. אני בדיוק עם איומי, אומייגאד, על מה אתה מסתכל?